שלום לכל תלמידי איזיווי, כיף לכתוב את שאלה 9 מתוך מועד אפריל 2013. נתון, x גדול מ-0 וקטן מ-1, y גדול מ-1 וקטן מ-0. במילים אחרות, x הוא שבר חיובי ו-y הוא שבר שלילי. אוקיי, איזה מהביטויים הבאים בהכרח גדול מ-1? ונתונים פה 4 ביטויים באמצעות x ו-y. אז כששואלים על בהכרח גדול מ-1, מה שנעשה כשנגיע לתשובות, זה נציב מספרים שמפריחים את התשובה. מה זאת אומרת? אנחנו ננסה לחפש שני מספרים, אחד ל-X, אחד ל-Y, שגורמים לכך שהביטוי יהיה שווה או ל-1 או קטן מ-1, כי אנחנו מנסים להפריך. את הביטוי שלא נצליח להפריך, הוא יהיה בהכרח גדול מ-1, כי לא משנה מה נציב בו, הוא תמיד יצא גדול מ-1. אז בואו נסתכל על תשובה מספר 1. X בריבוע חלקי Y. אז אמרנו ש-X חייב להיות שבר חיובי ו-Y שבר שלילי. בואו ננסה לחשוב על איזה שני מספרים שיתנו שהתוצאה של הביטוי תהיה קטנה מ-1. אז בגלל ששבר חיובי ועוד בריבוע תמיד יצא מספר חיובי וחלקי מספר שלילי שזה Y, אז אנחנו כבר יודעים שהביטוי הזה הולך להיות שווה משהו שלילי. אז זה בהכרח לא גדול מ-1. אז ניתן לפסול לתשובה מספר 1. נגיע לתשובה 2, x מינוס y חלקי x, בואו נחזה לחשוב על איזה שני מספרים שגדולים מ-1, ומה זה אומר שמספר גדול מ-1 כשמדובר בשבר, שהמונה יותר גדול מהמכנה. ככה השבר יהיה גדול מ-1. אם אנחנו מסתכלים על שבר כמו חצי, הוא קטן מ-1 והמונה קטן מהמכנה. אבל אם אנחנו מסתכלים על שבר כמו 4 שלישים, אז המונה גדול מהמכנה והוא גם באמת יותר גדול מ-1. אז אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על שבר, מחפשים מונה גדול ממכנה. אז מתי x מינוס y גדול מהמכנה, מ-x? נוריד x בשני האגפים, נשאר מינוס y גדול מ-0, או במילים אחרות y קטן מ-0. אוקיי, זה אומר שכש-y קטן מ-0, אז הביטוי הזה יהיה יותר גדול מ-1. בואו נחזור לנתון. בנתון אנחנו שמים לב שעל y נאמר שהוא גדול ממינוס 1, אבל קטן מ-0, כמו שאנחנו מחפשים פה. לכן התשובה הזו תהיה נכונה. מבחינה אלגברית, הצלחנו להוכיח שלא משנה איזה מספר נציב, כל עוד y קטן מ-0, הביטוי הזה יהיה גדול מ-1. וזה מה שנתון, אז בכל מקרה, y תמיד יהיה קטן מ-0. התשובה הזאת נכונה, אבל בואו נפסול גם את יתר התשובות. x ועוד y, אז אנחנו רוצים שהמספר יהיה לא בהכרח גדול מ-1. אנחנו עכשיו נשנה צבע, שנשים לב. אז איזה שני מספרים, אנחנו יכולים לבחור ש-x הוא חצי, ו-y הוא נגיד מינוס חצי, אז במקום פלוס מינוס חצי אנחנו כותבים מינוס חצי. חצי מינוס חצי שווה 0. הנה, לא בהכרח גדול מ-1, תשובה הזאת נפסלת, על ידי זה שהצבנו שני מספרים והפרחנו את זה. תשובה 4, x כפול y בריבוע. גם פה, בגלל שמדובר בשברים, אז אנחנו צריכים לזכור שכשכופלים שבר בשבר, אנחנו מקבלים שבר קטן יותר. הכוונה פה לשבר רגיל, לא שבר מדומה. זאת אומרת שגם נבחר ש-x יהיה חצי, ו-y הוא נגיד מינוס חצי, אז כפול מינוס חצי בריבוע, ייתן חצי כפול מינוס חצי בריבוע זה רבע. זאת אומרת שככל שאנחנו נכפיל בשברים, המספר יקטן ודווקא יתרחק מ-1, אז הנה פה יצא לנו שזה שווה שמינית הביטוי, והוא גם לא גדול מ-1, אז בדרך אלגברית או בדרך של הצבא, ניתן להגיע לכך שהתשובה 2 היא התשובה הנכונה, ולא משנה איזה שני מספרים נציב ב-X וב-Y, הביטוי בהכרח יהיה גדול מ-1.